כולם בחיפוש אחר אהבה, לרוב עסוקים בעצמם, ולכן אהבה זה משהו נסתר, לפעמים מתחמק, לפעמים לא מוסבר. אהבה אמיתית זה דחף לתת, חשוך שם בדרך אל האמת, רק עד שניחב מצורך בטוב, כשנסבול עד ממש מהסבל של קרוב. ניפול ונקום, בסוף נלמד לאהוב. איך אתה מגלה מי הנותן ומי הלוקח? אתה לא תדע אם זה נכבה או מתלקח. בסופו של דבר זה מעל עצמך. אהבה לא תלויה בעצבות או שמחה. איך אתה מגלה מי הנותן ומי הלוקח? אתה לא תדע אם זה נכבה או מתלקח. בסוף תגלה שהכל לטובתך. על כל הפשעים תכסה אהבה. אבל כולם בחיפוש אחר אהבה, לרוב עסוקים בעצמם, ולכן אהבה זה משהו נסתר, לפעמים מתחמק, לפעמים לא מוסבר. אהבה אמיתית זה דחף לתת, חשוך שם בדרך אל האמת, רק עד שניחב מצורך בטוב, כשנסבול עד ממש מהסבל של קרוב. ניפול ונקום, בסוף נלמד לאהוב. זה אתה מגלה מי הנותן ומי הלוקח. אתה לא תדע אם זה נכבה או מתלקח. בסופו של דבר זה מעל עצמך. אהבה לא תלויה בעצבות או שמחה. אתה לא תדע אם זה נכבה או מתלקח. בסוף תגלה שהכל לטובתך. על כל הפשעים תכסה אהבה. תכסה אהבה.